אלה, מה שלומך? מצוין. יפה מאוד. אלה, תגידי, את בחורה? רואים. תגידי, את אוהבת תכשיטים? כמו כל בחורה. יפה. איזה תכשיטים למשל את אוהבת? בואי תספרי לנו. טבעות. טבעות. צמידים. צמידים. שרשראות. תבחרי אחד מהם. שרשרת. שרשרת. תרשמי כאן את המילה שרשרת על גבי דף הנייר הזה. יפה מאוד. אני רוצה שתחזיקי את זה בצורה כזאת. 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 את יודעת למה ביקשתי ממך לעשות את זה? למה? בגלל שכאן, בתוך היד שלי, יש שרשרת. את רוצה את השרשרת הזאת? לא. נראה לי שאני לא אתן לך אותה. תודה רבה לכם.